היצרנית הסינית הראשונה שנכנסת לעולם השעונים החכמים זה וואוי, עם הוואוי וואץ', שעון חכם מבוסס אנדרויד וויר עם עיצוב יוקרתי ותג מחיר יוקרתי, לא פחות. אז מה הוא מציע? יצאנו לבדוק. השעון של וואוי הוא שעון עגול, וזה פרט חשוב במיוחד למי שלא חובב את הצורה המרובעת של שעונים המתחרים. יש לו מסך 1.4 אינץ' ברזולוציה 400x400 פיקסלים, אולי פרט שלא כולכם מבינים, אבל זה אומר בעיקר שיש לו את הרזולוציה הכי טובה בשוק השעונים של המחשוב הלביש. גודלו של השעון הוא סטנדרטי למדי, אם כי לטעמנו מעט עבה, לא שונה משעונים אחרים. הוא מגיע בעיצוב מתכתי ויוקרתי, כאשר המסגרת היא מסגרת מטלית או מתכת שחורה בהתאם לדגם, והרצועה היא רצועת אור סטנדרטית, או לחילופין גם כאן ניתן להחליף רצועות לכל רצועה אחרת שנרצה. בחלק התחתון ישנו מד דופק ופינים למגעים לצורך הטענה, ומדובר בשעון שחסין למים, אם כי הוא מיועד כנגד השפרצות ולא להיכנס איתו לבריכה או לים. מערכת ההפעלה היא האנדרויד וויר, מי שעדיין אינו מכיר, בעצם מדובר באותה מערכת הקיימת בשעונים מתחרים, כך שאנחנו מקבלים כאן את כל ההתראות שלנו מהטלפון ישירות לשעון, בין אם אנחנו משתמשים במכשיר אנדרויד או בין אם אנחנו משתמשים במכשיר מבוסס iOS. המערכת עצמה קלה מאוד לשימוש ומאוד פשוטה, ניתן ללמוד אותה בתוך מספר דקות. למעשה כל ההתראות מוצגות לנו אחת אחרי השנייה כמעין כרטיסיות, כאשר מעבר ביניהן מתבצע בהחלקה מלמטה למעלה, וצפייה בהתראה ממלואה מתבצעת מימין לשמאל, כאשר בעצם כל התוכן של ההתראה מוצג לנו על גבי השעון, וזה כולל גם עברית מלאה, וישנן כל מיני פקודות ניתן לבצע על ההתראה, כמו לדוגמה להגיב, בין אם זה פקודה קולית, בין אם לצייר אימוג'י, או פשוט לבחור את הטקסט המוכן לנו מראש. ניתן גם כמובן לבחור את עיצובי השעון, מה שנקרא בעגה הלא מקצועית Faces. בעצם יש לנו מבחר יחסית מצומצם של עיצובים, אבל תמיד ניתן, כמו באנדרואיד, להתקין עיצובים נוספים מהחנות, או בין אם הורדנו קובץ מוכן להתקנה. וכן ישנן אפליקציות הניתן להתקין על השעון, וחלקן כבר מגיעות מראש, כמו לדוגמה מהצעדים, שבודק לנו וסופר לנו את הצעדים היומיים, או מד הדופק, שחלק מהחיישן הנמצא בנוי בשעון. וכן יש לנו אפליקציות צד שלישי, כמו סקייפ, הנגאוט, פייסבוק, כל אלה יכולים להציג לנו את כל ההתראות, וגם לתת לנו לפעמים דברים נוספים בהתאם ליכולות של האפליקציה. אם תהיתם לגבי הסוללה, משהו שגם אנחנו שאלנו רבות, מסתבר שדווקא הסוללה כאן הפתיעה אותנו מאוד, היא צריכה להחזיק לנו יומיים ברציפות, שזה לא מעט לשעון חכם שיש לו צריכה לא קטנה למסך, וזה למרות שהגדרנו את מצב Always On כפעיל, שזה אומר שהמסך אף פעם לא נכבה, גם כאשר אנחנו לא משתמשים בשעון, והמסך נשאר פועל, כאשר אפליקציות מסוימות צריכות, כמו לדוגמה ניווט במפות, ועיצוב השעון הופך לשחור לבן כאשר אינו בשימוש. השעון הראשון של וואוי מבוסס אנדרויד וויר, וחייבים להודות שהיא עשתה עבודה לא רעה בכלל. עדיין הרצועה הבסיסית שמגיעה איתו היא פשוטה מדי לטעמנו, וגם הסוללה, למרות שהיא חזקה מאוד, תיקחו בחשבון שצריך כאן להיצמד כל יומיים למתן לפחות. וכן נותר העיתן של המחיר, כאשר בארץ הוא מתומחר ב-1,700 שקלים, שזה נחשב גבוה מאוד גם ביחס למתחרים.